ערב טוב לכולם. אנחנו נדבר כמה דברים על פרשת בהר, אף על פי שבארץ ישראל כבר הייתה פרשת בהר. אני באמת לא מבין למה השבוע פה לא משלימים את הפער בזה שקוראים בהר בחוקותיי. Why they don't read בהר בחוקותיי this week? Like this week, and because אנשים שבאים מארץ ישראל, הם צריכים לקרוא את אותה פרשה עכשיו, שקראו בארץ. למה דוחים את זה? לא היה לי עוד זמן לעיין, לראות למה, אולי נמצא לזה תשובה. טוב, בכל אופן, אנחנו מדברים בכמה עניינים, איך אומרים קצר ולעניין. דבר ראשון, הפרשה מתחילה בעניין שמיטה. כל שש שנים, סוף השנה השישית, מתחילה שנה שהיא שמיטה, כמו שבת, ששת ימים תעשה מלאכתך וכולי, וביום השביעי שבת להשם אלוקיך, כמו שזה בימים, ככה זה בשנים. ודרך אגב, כל שבע מחזורים של שנות שמיטה נכנסים לשנה החמישית, שזה שנת יובל. מה קורה ביובל? משחררים את האדמות, האדמות חוזרות לבעלים האורגינליים שלהם, העבדים חוזרים, הכל מתאפס. זה כאילו ריסט, מאפסים את הכל. ככה זה שנת יובל. בכל אופן, התורה אומרת, ושבתה הארץ שבת להשם. השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול, למה הפרשה קוראת לזה שבת להשם ולא שבת לנו? מי שובת? אנחנו. נכון? אמנם בשמירת שבת כתוב שבת היא אות היא ביני וביניכם. ככה כתוב על שמירת שבת. אבל בשנת שמיטה כתוב שבת להשם אלוקיך, שבת להשם. אבל בני האדם הם מצווים לשבות. שנה שביעית לא קוצרים, לא זורעים, לא חורשים, לא קוצרים את כל העשבים, מפקירים הכל לעניים. שנה שלמה בן אדם אין לו הכנסה, לא פשוט. ניסיון גדול מאוד באמונה. היום יש בארץ כל מיני קרנות לעזור לחקלאים ששומרים שמיטה. בכלל מלכתחילה זה סתירה לכל מה שהתורה הבטיחה. התורה אומרת בשנה השישית יצווה השם את ברכתו, שיהיה לנו כפול כדי שיספיק לשנה השביעית. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לך, מה אתה דואג? אני אתן לך כפול בשנה השישית, יהיה לך מספיק, תמכור, תתפרנס, יהיה לך מספיק כדי לחיות בשנה השביעית. אם ככה, למה צריך קרנות לחקלאים, לעודד אותם לשמור שמיטה וכו'? הרי לכאורה, לפי ההבטחה של התורה, שנה שישית, אתה צריך לקבל כפול. רב מרדכי שרעבי, עליו השלום, שהיה מקובל גדול מאוד בארץ, גם היה תלמיד חכם גדול, אחד התלמידים שלו פעם סיפר שבשיעור גמרא הוא היה מלמד בלי גמרא ביד. ועל פה, תאר לך איזה חכם הוא היה, ללמד בלי גמרא ביד, יש לך כל כך הרבה עניינים, כל מילה פה משנה את הכל. עד כדי כך הוא היה בקי ועמל בתורה, הדור ההוא של אז לא היה להם הסך הדעת כמו היום. איך נכנסתי, מיכאל אמר לי, תראה הייתי במונסי, הייתי בישיבה, למדתי קצת עם אחיך וזה, איזה עולם אחר, בכמה ימים שהייתי שם, הבנתי את כל הבלוף של החיים. רגע הוא אמר לי את זה, אמר לי איך אנחנו חיים פה, טלפונים, זה מה שהולך פה, איזה עולם אחר. בקיצור, תמונה אחת שווה אלף מילים. בן אדם, אני תמיד אומר, אני 20 שנה צועק את זה. שבוע בישיבה זה יותר משנה לחזור בתשובה באזרחות. שנה. שנה שאתה בא למנחה וערבית ולשחרית, ואתה שומר שבת ובא לבית הכנסת, ופה ושם שומע דיסקים ושומע ושיעורים וכו'. שבוע רצוף בישיבה מהבוקר עד הלילה, אתה מתאר בצורה כזאת ולומד כל כך הרבה שאתה לא לומד את זה. פשוט לא לומד את זה בחיים האזרחיים. כל בעל תשובה חייב את זה לעצמו. מינימום של המינימום 3 חודשים. מינימום, הזמן טס. מינימום. יש כאלה 6 חודשים, יש כאלה שנה, יש כאלה שנתיים. בסדר, כל אחד לפי יכולתו, לפי הלחצים והעניינים, כן? אבל בכל אופן, בלי ישיבה, אין לך את הבסיס. בכל אופן, התורה אומרת ככה, שימו לב. התורה אומרת, יש לנו כל שנה 52 שבתות. 52 שבועות, סליחה. ומתוך
כל שבוע יש בו שבת אחד, נמצא שיש לנו 52 שבתות. כל 7 שנים, 7 כפול 52, כמה זה? 7 כפול 50 זה 350. 7 כפול 360. 364. כמה זה? שנה. שנה. זאת אומרת, זה יוצא, כן, יום אחד, יום כיפור. טוב, יוצא שנה, כל 7 שנים, אם לוקחים את השבתות של כל 7 שנים, רק את השבתות, זה ממלא לך שנה שלמה. זאת אומרת, יוצא פה דבר יפה. כל 6 שנים, השנה השביעית, זה בעצם כנגד כל השבתות שהיה בכל השנים. שנה מלאה. זה דבר אחד. דבר שני, התחלתי לשאול, למה צריך קרן לחקלאים? למה צריך? התשובה היא, כל ההבטחות שהקדוש ברוך הוא נותן בתורה, זה אך ורק לאנשים שמאמינים בו. אם אתה בא ואתה רוצה לעשות עסק עם בן אדם והוא מראה לך שהוא לא בוטח בך, הוא לא מאמין לך, הוא לא מאמין בך, אין לך חשק לעשות בשבילו דברים. למה? הוא לא מאמין בך. אבל ברגע שהוא מאמין בך, יש לך חשק גדול לעזור לו. מה? הוא תלוי בי. הוא משליך את כל יהבו עליי. אשליך יהבך על השם והוא חלקלך. ככה כתוב. ממילא יוצא כזה דבר. בן אדם שבטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לו בשנה השישית פי שתיים, ויהיה לו מספיק לשנה השביעית, אין לו מה לדאוג, יהיה לו מספיק. הרב מרדכי שרעבי, התחלתי לספר לכם עליו, הוא היה לוקח את התלמידים שלו כל שנה שישית אליו לגינה, ומראה להם איך גודל כפול יבול. כל שנה היה גודל ככה, מראה להם, בואו תראו, הכל הוכפל. למה? מי שחי את המציאות של התורה עם השם, רואה בעיניים בחוש את ההשגחה ואת כל ההבטחות שהשם הבטיח. אבל יש אנשים כל הזמן מטילים ספק בהשם. כל הזמן דואגים. אתמול נתתי שיעור בגרייטנק, שעה וחצי בערך, שעתיים אולי, על אמונה. חיים עם אמונה לעומת חיים בלי אמונה. אתה מתאר שני סוגי בני אדם. מה עולה בגורלו של אדם שחי עם פחדים, לחצים, כל מיני התקפי חרדה, כל מיני דאגות, כל מיני דברים שעוברים אנשים ללא אמונה, שכל הזמן דואגים על העתיד, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, כל החיים שלהם מלאים, אכולים מדאגות שאוכלות אותם מבפנים, לבין אדם שלב, בטוח, שלב בנפשו, הכל מאת השם, אני לא מעניין אותי מה יהיה. מה שהשם רוצה זה מה שיהיה, רוצה שנוכל בקושי, נוכל בקושי, רוצה שחס וחלילה נהיה חולים, נהיה חולים. מה אני עושה בגדיל מזה? העולם הזה כערף עין. אדם עכשיו הולך לעשות טסט לנהיגה. כמה זמן לוקח הטסט? 5 דקות. תסע ישר, פני ימינה, תאותת, פני שמאלה, עצור, תכנה, חנייה, 5 דקות. רואים, אתה יודע לנהוג ב-5 דקות, כן. תאר לך שעכשיו, הוא הרי... הוא 5 דקות טסט, 60 שנה הוא ינהג במכונית, עד יום מותו. עכשיו הוא בן נגיד 17, עד גיל 77 בממוצע, ינהג עכשיו 60 שנה באוטו, כל יום שעות על גבי שעות. מה חשוב, ה-60-70 שנה שהוא ינהג או ה-5 דקות? 5 דקות? 5 דקות, לא, 5 דקות זה כלום. מה התוצאה, מה התוצאה? יש לך רישיון ואתה נהיית נהג, אתה יכול לנסוע חופשי. פה, החמש דקות זה כלום, תעבור אותם. מה אתה עכשיו אכפת לך? יש מזגן באוטו, אין מזגן, הכיסא נוח, המשענת נוחה, לא נוחה, מה אתה עכשיו מבלבל את המוח? הרדיו עובד, אומר לטסטר, למה הרדיו לא עובד? למה המזגן לא מקוון עליי? למה המשענת לא נוחה? למה האוטו ככה? מה אתה באת לבלבל לנו את המוח? עוד לפני שהתיישבת, נגמר הטסט. העולם הזה זה ככה, הגעת לעולם תינוק זוחל על השטיח, עוד לפני שהבנת מה קורה אתה כבר זקן עם מקל. נגמר הסיפור, מה? כל כך משקיעים בעולם הזה, כולם, כמעט כל בני האדם, בודדים הבינו שבעולם הזה חבל להתעכב על שטויות, אלא חייב, איך אומרים באנגלית? Grab as much as you can. רק תאסוף כמה שרק יותר. רוב האנשים מבלים את זמנם בשטויות.
מסיבות, עניינים, זה מה, כל דבר, חגיגות וחינגות ואספות וטיולים, מה זה יעזור לך בחיים? בסופו של דבר, אחרי שתגמור עם כל זה, מה זה? דרך אגב, אני באופן אישי, אני לא מצליח להבין מה אנשים כל כך נהנים לנסוע עם ילדים לחופשות, עם מזוודות, מטוסים, שדות תעופה, כמה, כמו טירונות. עד שמגיע עם הילדים לשדה תעופה, עד שעובר את הביטחון, עד שעולים על המטוס, הילד משגע אותך 10 שעות בטיסה, עד שאתה מגיע, עד שאתה מקבל את המזוודות, ותמיד איזו מזוודה הלכה לאיבוד, ואוכל לך את הלב, ועכשיו הבגדים נעלמו, ואתה צריך לחפש בגדים, ועד שהגעת למלון, וכל זה עולה לך הון תועפות, ואחר כך מעצבן אותך הוא, והפקידה, והחדר, זה לא מה שחשבת, תמיד יש את הבעיות האלה, בסופו של דבר, אחרי כל הסיוט האלה, אז זה נהנית פה ושם, שעה, שעתיים פה ושם, נגמר סיפור. שילמת 20,000 דולר. זה כרטיסי טיסה למשפחה היום, לטוס לאיזה טיול, זה אלפי דולרים. ומה אנשים כל כך נהנים מזה? נו, אז עכשיו ראה הים. בסדר, איזה ים יפה, הכל כחול, נחמד. מה כבר האדם כל כך משתוקק לזה? אבל אם אדם היה פועל בשכל, אומר, כל הזמן הזה שאני בזבז על הטיול הזה, אני עכשיו יכול לגמור מסכת שלמה. גומר אותה, אלפים של אלפים של מצוות כל שעה, מה? מה הטיול הזה הביא לך? לא הביא לך 2 מצוות אפילו. שבוע ימים למדת, הגעת למיליון מצוות. אני יכול להראות לך? כן, כן. כשבן אדם חי בניו יורק, ויש לך מזג אוויר כזה כל יום, מונן חלקית, מונן, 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 אין לך את הוויטמין D, אין לך את השמש. מה, אני לא ידעתי שבניו יורק כל יום מעונן, אני גם חי פה 26 שנה. אני רואה את השזוף. לפעמים יש מעונן פה, אבל זה לא, מה? תשמע, אני חי פה גם כן. כן, נו. אתה ראית שכל יום מעונן פה? כל יום. חודש אייר אולי כן. אני לא יודע מה חודש אייר, זה קצת גשום. אני לא כל כך בקיא בזה, אבל... אני יודע שלא מעונן מאוד וכל הזמן יורד גשם. אז אנשים מחפשים קצת... זה בלונדון, זה בלונדון. אנשים מחפשים ויטמין D, מחפשים קצת אחרת. בסדר, אין בעיה. אז מה הם לפי דעתי, לא? שיעברו לגור במקום שיש ים. למה צריך כל פעם לנסוע ולחזור? רגע, אבל אנשים גרים פה, יש להם כבר את היתידות שלהם, את הכל פה, אתה רוצה שהם יעברו למקום אחר? אני אומר, אם זה כל כך חשוב להם השמש, יעברו למקום שיש... אבל הם רוצים ללכת לטיול. לא, אבל אם אתה אומר שהם סובלים מהמעונן, אז שיעברו לכל החיים למקום של שמש, למה רק שבוע בשנה? פעם אחת יעברו, וזהו, לכל החיים. אבל הם רוצים לתת את ה... להרגיש את כל ה... כאילו עדיין הם חיים פה, השורשים מפה, והם... הבנתי, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אם עכשיו אומרים לך... תוותר השנה לשבוע טיול עם השמש, תקבל מיליון דולר מזומן. לא מעניין. אתה מוותר על השבוע שמש? לא. אתה לא לוקח את המיליון. לא. ניצחת. בסדר, הלאה. נתקדם. בסדר. למה נתקדם? חכה. לא, אין מה לענות, מר. למה? חכה רגע. אני ציפיתי שאתה תגיד לי, לא, בטח שאני לוקח את המיליון. למה שאני אקח? בשביל לוותר על שבוע שמש. אבל אני יכול לעשות את המיליון דולר בלי השבוע שמש. לא, ואז אני מה הייתי עונה לך? הייתי עונה לך זה מיליון. שבוע של לימוד תורה זה 500,000 מיליארד של מצוות. בסדר, אבל זה משהו אחר. הבנת? הנקודה היא כזאת, שמה, בן אדם, הכלל הוא כזה, משהו צריך לגוף כדי להחיות אותו, וכדי שלא יהיה בעצבות ובדיכאון, הוא חייב לעשות. כל עוד זה לא עבירה. זה לא עבירה על חוקי התורה. נגיד, הוא צריך קצת ספורט, שיעשה ספורט. צריך אוכל קצת טוב, טעים, בריא, בסדר. אין בזה בעיה. אני רק מדבר במדרגות קצת אחרות. מי שבאמת הבין מה תכלית החיים, תקרא ספר מסילת ישרים, הוא לא מבזבז את הזמן שלו על הדברים האלה. לא אכפת לו לא משמש ולא מויטמינים ולא מאוכל טעים וסטייק פה וסטייק שם וסושי פה וסושי שם. זה לאנשים הרגילים. אנשים הרגילים. סושי. לא, אני רק אומר, אתן דוגמה. שמש. אתה יודע למה? כשאתה מתעורר בבוקר, אתה רואה שמש, אתה בא לך לקרוא תורה. בא לך ללכת לבית כנסת. בדרך כלל זה לא ככה. במקומות שיש שמש, אין לאנשים זמן לתורה. נכון. בדרך כלל. נכון או לא? יש ים, אנשים רצים לבריכה על הים. יש ים, שמש, אני מדבר על שמש. טוב, נתקדם הלאה. בכל אופן, אז התורה מדברת עכשיו בשנת שמיטה, שזה מבחן באמונה.
תארו לכם שנה לא לעבוד, איזה ניסיון זה. שנה אתה לא עובד. עכשיו שאמרנו, אבל אם יצא לך כפול בשנה השישית, מה אתה דואג? זה יחסה לך כבר את ההפסדים של השנה השביעית. חוץ מזה, אתה יכול לעבוד בעבודה אחרת, אתה לא חייב להיות חקלאי. פעם בשבע שנים תעשה משהו אחר, לא יודע. מה הנקודה פה? הנקודה היא, לא, הם לא דואגים על השנה על השביעית, הם דואגים על השמינית. עכשיו צריך, עכשיו לא, שנה לא עבדנו, עכשיו צריך להתחיל להכין את כל שש שנים הבאות שבאות. להתחיל לזרוע, לחרוע, הכל, הם כבר דואגים על מה יהיה אחרי זה, בשנה השמינית. כי אחרת בשנה השביעית מה יש להם לדאוג? השם יבטיח שיבוא כפול. דבר נוסף, אתם יודעים, יש אנשים שיש להם בעיות, נגיד כלכליות, אז הם באים לאיזה מישהו, מה אומר לו? אני אתפלל עליך. מה השם שלך? מה השם של אמא שלך? מתפלל עליך. טוב, אחר כך אומר לו, אבל מה יהיה? אני צריך, מחר זורקים אותי מהבית. עוד 10 שעות יש לי, נשאר לי, אני עם הישב הילדים ברחוב, יבוא השריף, ישים מנעול. מה אני אעשה? אל תדאג, נעשה לך תיקון, מחר על הבוקר וזה. המסכן הזה הולך, למחרת אתה שומע, זרקו אותו, התגלגל עם ילדים, עם... הוא בבעיות. זה מה שנקרא, לא תעמוד על דם רעך. בן אדם יש לו בעיה, מה אתה עכשיו נותן, אנחנו ניתן לך ברכה. בסדר, תיתן לו ברכה. תפלל עליו, תעשה הכל. אבל מה אם לעזור לו כספית? עכשיו יש לו בעיות, צריך כסף. תראו מעשה שהיה. תשמעו סיפור מעניין. היה אחד, קראו לו רב אורי מיסטרליסק. אורי, תזכרו רב אורי. הוא היה גיס של רב מנחם מנדל מקוסוב. הרבי מקוסוב. יום אחד בא לשם איזה יהודי בשם רב מוישה. הוא היה מקורב לרבי מקוסוב. מספר לו על מצבו העגום. אומר לו, רבי, אני על הפנים, ירדתי מנכסיי, הפריץ, הגוי העשיר בעיר, מאיים לאסור אותי אם לא ישלם את דמי החכירה, את הסחירויות. אם אני לא משלם, הוא מכניס אותי לכלא. אמר לו, לך לגיסי, לרב אורי, שיעזור לך. הוא מגיע לרב אורי, רב אורי אומר לו, אני עכשיו הולך למקווה, אני מוסר לך את הזכות של המקווה. המצווה שאני עכשיו יהיה במקווה, אני נותן לך אותה במתנה, שיתגן עליך מהפריץ. הוא חוזר לרבי מקוסוב, אומר לו, זה מה שרב אורי אמר לי. הוא אומר לו, תגיד, לך תחזור אליו, תגיד לו שמטבילה במקווה אי אפשר לשלם את החובות. תחזור אליו. הוא חזר אליו, אז רב אורי אומר לו, אני אתן לך גם את המצווה של התפילין שלי היום, הזכות שלה, גם היא שתעמוד בעדך. חזר לרבי מקוסוב, אומר לו, נתן לי גם מצוות תפילין. אומר לו, תחזור אליו, תגיד לו, מצוות תפילין, לא משלמים את החובות. חוזר אליו, אומר לו, אני גם אתפלל היום, כל היום בעדך. אני אתפלל בעדך, ואני אתן לך את הזכויות של התפילה שלי, שהם יעמדו לך. חוזר לרבי מקוסוב, אומר לו, לך תחזור אליו, תגיד לו, אם תפילות לא משלמים, זה אולי יעזור עוד מעט, עכשיו אני היום צריך שלם, עכשיו אני צריך שלם. חוזר אליו, טוב, אז רב אורי רואה שזה לא יעזוב אותו. אומר לו, בוא נלך לרבי ביחד. באו לרבי מקוסוב, אומר לו, מה כבוד הרב, נתתי לו מקווה, נתתי לו תפילי, נתתי לו תפילות, מה אתה עוד רוצה שאני אתן לו? אומר לו, כסף תן לו, כסף. קח אותו לכל העשירים בעיר שלך, תתחיל לרוץ איתו, תדפוק בדלתות, אדוני, זה צריך לארגן כסף, אם לא יזרקו אותו למאסר, תתחיל לעזור לו. מה יצא מזה? הלכו, אספו לו את הכסף באותו יום, והוא ניצל מהצרה. זה לא חוכמה לפתור אנשים ולהבטיח להם הבטחות. מתפלל עליך, נקרא תהילים בשבילך, זה בלי כל קשר צריכים לעשות. בלי כל קשר. אבל מה עם עזרה מיידית? בן אדם עכשיו צריך עזרה, בן אדם עכשיו צריך רופא, בן אדם עכשיו יש לו כאבי שיניים. מה אתה עכשיו, איך אתה יושן בלילה בכלל? בן אדם עכשיו תקוע, המכונית שלו תקועה באיזשהו מקום. שבוע שעבר היה כאן מקרה מאוד מעניין. לא יודע אם אתם הלכתם כולכם, נגמר השיעור בסביבות 1:30 בלילה, יצאנו החוצה, היה את הבחור הזה, הספר, הבוחרי. שהיה פה. כולם ספרים. איך השם שלו? כולם ספרים. לא, לא, אני יודע. זה מזכיר לי את הבדיחה על איזה, על איזה קובויים שהיו עומדים מול האינדיאנים. היו 3 אינדיאנים על סוס, אז הקובוי הזה אומר לחברים שלו, אתה רואה את 3 האינדיאנים האלה? האינדיאני, אני רוצה להרוג אותו.
אז הם אומרים, לא איזה, יש כאן שלושה אינדיאנים. הוא אומר, לא, ההוא שעל הסוס. אומר, הם שלושתם על הסוס. ההוא שיש לו נוצות. אומר, לשלושתם יש נוצות. ההוא רואה, הם לא מבינים, הרג את הראשון, הרג את השלישי, אומר לו, את זה אני רוצה להרוג. בקיצור, אז הספר הבוכרי הזה, רחמין, רחמין זה היה השם שלו. מכירים אותו, רחמין? בקיצור, אנחנו יוצאים החוצה, אנחנו יוצאים החוצה, האוטו שלו נעלם. הוא מסתכל פה מקווינס בוליבר, אומר מעבר לכביש, אומר, איפה האוטו שלי? היה עומד פה. אמרתי לו, אתה בטוח? אומר, כן, חניתי פה את האוטו, לפני שעתיים. נעלם האוטו. היה שם עוד אחד בחור איתנו, הוא הלך, נשארנו אני והוא. עכשיו הוא גם לא יודע כל כך טוב אנגלית, היה צריך לטלפן למשטרה. מטלפנים למשטרה, בודקים במחשב, אדוני, לא נגרר האוטו הזה. אולי רק בבוקר ייתנו לנו את האינפורמציה. אם זה באיזה מחסן, תחכה עד הבוקר. עכשיו, מה יעשה? מזל, אני עוד נשארתי לדבר איתו. אם לא אני הייתי הולך, הוא היה נתקע פה עד הבוקר. קיצור, ריסעתי אותו הביתה, הוא גר שם במיין סטריט וזה, אבל מה שמצחיק, אמרתי לו, תשמע, בבוקר תודיע לי מה קרה. בבוקר הוא משאיר הודעה, מה קרה? לא תאמינו. החליטו לעשות כאן קו צהוב על הכביש, לקחו את האוטו שלו, גררו אותו, שמו אותו בלוק הבא. בלי להשאיר, בלי, סתם, לוקחים את האוטו וזיזים אותו. ואני אמרתי לו, בזמן, אמרתי לו, אולי הזיזו את האוטו שלך לרחוב פה. אחר כך אמרנו, לא יכול להיות, מה, לא שמו פה שלטים, לא כלום, תזיזו את המכוניות. לא יכול להיות שיזיזו את האוטו וישימו שם. מתברר שהזיזו את האוטו ושמו אותו שם. הבנתם? טוב, היום הוא כנראה פחד כבר לבוא. אמר, פעם אחת מצאתי את האוטו, מי אומר שמחר אני אמצא? לא כל יום פורים. טוב, נתקדם הלאה. כתוב בפרשה, לא תונו איש את עמיתו. ויראת מאלוקיך, כי אני השם אלוקיכם. מה זה שכתוב עמיתו בתורה? מה הכוונה עמיתו? יש כל מיני מילים בתורה. אחיך, רעיך, עמיתך. זה לא מקרה שהתורה פעם אומרת ככה. תמיד שהתורה תגיד אחיך. תמיד התורה תגיד רעיך, תמיד התורה תגיד עמיתך, למה פעם ככה פעם, כל פעם יש לזה משמעות אחרת, כן? עכשיו תגידו לי, שכתוב ואהבת לרעך כמוך, מצווה לאהוב כל יהודי כמו שאתה אוהב את עצמך? כן. מה כן? מצווה לאהוב רוצח? שרוצח יהודים כל יום? אם יהודי טוב. מצווה לאהוב אותו? אם יהודי טוב, כן, אם רוצח. איך יכול להיות יהודי טוב רוצח כל יום אנשים? לא. נו, מצווה לאהוב אחד שהוא מחטיא הרבים? אתה לא יכול לשפוט אותו אלוהים, הקדוש ברוך הוא שופט, הוא רוצח. אז עכשיו, השאלה אם כל אדם ועדיין יש מצווה לאהוב אותו, הכוונה רעך, רעך למצוות. לא כל אדם, אדם שמורד בהשם ואתה אוהב אותו, אתה מראה להשם שאתה מצפצף עליו. אם אחד יורק על אבא שלך, ואתה רץ לנשק אותו על הראש, וואי, איזה חמוד אתה. מה אבא שלך מיד מבין? שאתה בוגד בו. מה, אתה הולך עם האויב שלי? עכשיו, בן אדם שהולך נלחם בהשם, כותב באינטרנט, מקלל את הקדוש ברוך הוא, לא עלינו, איך יש אנשים כאלה בעולם, בכלל לא, אני לא יכול להאמין כזה. אתה לא יודע אם זה הוא עושה את זה. מה זה, מה הסיבות? יש לו כעס, כועס על הדת, כועס על הרבנים, איזה מישהו גנב לו כסף, לכל דבר יש תירוץ. ההורים שלו כפו עליו את הדת, אבל אנשים קצת נסחפים, קצת הרבה. אתה לא אוהב את הדרך שגידלו אותך, אתה לא אוהב את המורים שלך, אתה לא אוהב את ההורים שלך, מה זה שייך להשם? כל עוולה שעשו לך בעולם, זה לא שייך להשם. אנשים לוקחים את הכעס שלהם נגד דברים שקרו להם בחיים, ומפנים את זה נגד השם. מה כתוב בתורה? שלמה המלך, איוולת אדם, תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. הטיפשות של האדם תסיר אותו מדרך האמת, דרך הישר, ובסוף על מי הוא כועס? שבאים לו הצרות, כי הוא הרס לעצמו את החיים, על מי הוא כועס בסוף? על השם. חביבי, אמרתי לך זו הדרך, התעלמת ממני, לא שמעת בקולי, הלכת בדרך אחרת, גמרת רע. מה אתה כועס עליי? אני לא מבין. שמישהו עכשיו טעה בכביש, ונסע לכביש אחר בטעות, והגיע למדינה אחרת. הוא כועס על אלה שעשו את הכבישים?
כועס על החוסר תשומת לב שלו, איזה טיפש אני, למה לא שמתי לב, נכון? מה אתה כועס על זה שסלל את הכבישים מסכן? מה הוא עשה? שם לך שלטים, הכל ברור, נגמר. שימו לב מה כתוב כאן. לא תונו איש אתה מאיתו. מה הכוונה? שרק אדם כמוך ששומר מצוות אסור להונות אותו, אבל חילוני מותר להונות? גוי מותר להונות אותו? עונה. מותר לרמות אותו? איך שנקרא בארץ, לעבוד עליהם? אתה עושה ביזנס עליהם, כן. עושה ביזנס ביושר, זה בסדר, זה על כל אחד. אבל עכשיו, אם יש לך עכשיו בן אדם חלל שבת, איציק מתל אביב, הוא מגיע עכשיו לבני ברק, ראה איזה, באיזה חנות של חרדי, זה משהו, יש לו הזדמנות לעבוד עליו. הוא רואה שהוא קצת תמים, רוצה לעבוד עליו עכשיו, מותר לו? מהדין, מותר? לא חושב שלו. בטח שלא, מה? זה איסור חמור מאוד, מה זה? ואם זה מוחמד? גם לא. מוחמד? גם לא, ברור. גם אסור לגנוב אותו ולרמות אותו. אסור לגנוב מגויים, אסור להונות אותם, אסור לעשות להם כל מיני טריקים. אצל גויים זה יותר גרוע, כי יש כאן גם חילול השם גדול. גם שגונבים מיהודי וזה מתפרסם, נהיה חילול השם. אבל אצל גויים זה עוד יותר גרוע, כי זה חילול השם אצל הגויים. מה אם הוא לא יודע שאתה יהודי? הם יותר שונאים אותך. אם הוא לא יודע שאתה יהודי, אם הוא לא יודע שאתה יהודי, לכאורה אין חילול השם פה, כי הוא לא יודע שאתה יהודי, אז הוא סתם כועס עליך בתור גוי, כן? אבל יש כאן נקודה אחרת פה, רבותיי. עכשיו כאן, ממה שכתוב כאן, שימו לב, המשפט הזה הוא עמוק מאוד. לא תונו איש את עמיתו ויראת מאלוקיך. איך יודעים אם אדם הוא ירא אלוקים, ירא שמיים? איך יודעים אם אדם הוא ירא שמיים? אם הוא מוכן לוותר על הדבר שהוא הכי אהוב עליו בשביל הקדוש ברוך הוא. כמו שאומרים בקריאת שמע, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, הכוונה אפילו כל הכסף אתה מוכן לתת, כדי לא לעבור עבירות. אם הגוי שם לך עכשיו מכריח אותך לעשות עבירה ואתה יכול לתת לו נגיד כסף שיעזוב אותך, אתה מוכן לתת לו אפילו מיליון דולר. אל תגרום לי לאכול חזיר, לא רוצה. אל תכריח אותי. הנה, הנה, כך. אל תיתן לי לחלל שבת. כך מיליון דולר, עזוב אותי. מותר? הבן אדם כזה, זה מדרגה גבוהה מאוד. תראה, הוא שילם מיליון דולר בשביל לא לאכול חזיר. יש אנשים אוכלים חזיר מבחירה. אף אחד לא מכריח אותם. זה שילם כדי לא להיחשל. זה מראה שהוא מוכן לתת את החיים שלו כדי לא לעבור עבירה. זה מדרגות גבוהות מאוד. אבל יש כאן נקודה אחרת, צריכים להבין. אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות. השם ניסה אותו ב10 ניסיונות. באיזה ניסיון השם בסוף אמר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה? הבן. היה לו 10 ניסיונות קשים מאוד. כל הניסיונות שלו היו קשים. זרקו אותו לאש, נמרות, כל מיני דברים, סמרו לו את הבארות. שהשם אמר לו, הבן הזה שיהיה לך ממנו זרע, והוא יירש אותך, ואל תדאג, העבד הזה אליעזר לא יירש אותך, יצחק, ביצחק יקרא לך זרע, ישמעאל זה לא בן שלך, ישמעאל זה לא זרע שלך, הערבים הם לא הזרע שלך, אל תדאג, יצחק, כתוב בתורה, ביצחק יקרא לך זרע. כך נא את בנך, את יחידך אשר אהבת. יחידך, מה יחידך? היה גם ישמעאל, 13 שנה יותר מבוגר. הוא לא נחשב בכלל, לא נחשב. אני אומר, אתה יודע, אני אומר לכם, איך אומרים דוגרי? אם עכשיו אני הייתי ערבי, והייתי שומע עכשיו את מה שאמרתי, ואני פותח את התורה, והרי הערבים מאמינים בתורה, ואני רואה שכתוב בכל התורות של כל היהודים בכל העולם, אין שני גרסאות, ברוך השם, אצלם בקוראן יש מאות של מאות גרסאות שונות לקוראן, מלא שינויים, טקסטים שונים, כבר בתקופת מוחמד לארבע אנשים שלו, כל אחת מהם היה קוראן אחר, עם הבדלים. אחר כך בא איזה אחד עלי, שינה את כל הקוראן, נהיה שיעים, נהיה סונים, נהיה כל מיני פלגים אצלם. אבל עזבו את כל זה. עצם זה שעכשיו הערבים מודים שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני, מודים. אברהים, מודים. יעקוב, מודים. כל השמות האלה בתורה, ישמעאל, זה ישמעאל, זה בא מהתורה שלנו הכל. בלי התורה שלנו הם יהודים על אברהם, היו יהודים על ישמעאל, לא היו יהודים כלום. זה, הם מביאים את הקוראן כהמשך של התורה. אבל יא חביבי, יא מוחמד, יא סעיד, אתה לא רואה שכתוב בתורה, קח נא את בנך יחידך, אבל ישמעאל לא נחשב בכלל, אתה לא רואה, מה, אתה עיוור?
איך אתה לא רוצה להתגייר? הרי אם היה לך, הרי אתה כבר גם ככה פנאט בדת. אתה מוכן למות בשביל אללה, לא? לפחות תמות בשביל הדת האמיתית. אתה שמה לא צריך למות. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אנחנו ביהדות מקדשים את החיים, לא את המוות. הפוך, שיש לך מצווה שמתנגשת עם החיים, אומרים לך, אל תעשה אותה. יעבור ולא יארג. מלבד שלוש מצוות שהן יוצאות מן הכלל, שזה עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות, זה אסור לך לעבור בכל מחיר, אפילו אם תמות. כל שאר העבירות, אפילו חילול שבת, אתה חייב לעבור, אסור לך למות. אין, ודאי שאין מצווה ללכת להרוג בן אדם אחר, ועל ידי זה תזכה לגן עדן, זה שטויות. אלא מה אני אומר? אתה רואה שכתוב, קח נא את בנך יחידך, אשר ביצחק יקרא לך זרע. שני פסוקים. פסוק אחד אומר, בנך יחידך, אשר אהבת את יצחק. משמע, ישמעאל לא נחשב כלום. ודבר שני, הרי אם התורה הייתה אומרת, קח נא את בנך אשר אהבת את יצחק, בלי להגיד יחידך. קח נא את בנך אשר אהבת את יצחק, משמע, לא נורא. ישמעאל גם בן שלו, אבל הוא אוהב את יצחק יותר. אז זה לא סוף העולם, אז גם הערבים נחשבים. הנה ישמעאל, בכל זאת הוא בן של אברהם. אבל זה פסוק של בורא עולם. קח נא את בנך יחידך. משמע, ישמעאל לא נחשב בכלל בן שלך בכלל. הוא בא מהאמה המצרית, מהגר. לא בא מאשתך שרה. הוא לא נחשב, בשבילי הוא כלום. מי שחשוב בעיניי זה אך ורק יצחק. בסוף השם בא אומר לו, לך תעקוד את יצחק. והוא לא צייץ, לא שאל שאלה אפילו. איך אתה אומר לי כזה דבר? הבטחת לי כל כך הרבה הבטחות, חיכיתי 99 שנה לרגע הזה. עכשיו מה יגידו? יהיה חילול השם. את הדבר הכי יקר לו שזה יצחק, הדבר הכי יקר לו, הוא בשנייה הולך לשחוט. וישכם. עוד וישכם אברהם בבוקר. אז מה רואים מכאן? שאדם מוכן לתת את הדבר הכי יקר לו להשם, זה ראיה ברורה שהוא האדם הזה ירא שמיים. מה כאן כתוב? על כסף, להונות אנשים, רמאות. איך אנשים היום מרוויחים כסף? הרבה מהאנשים רמאים. כל הביזנס שלהם מושתת על רמאות. ניקוי שטיחים. בעלה, מנקה לה קצת השטיח עם קצת עדים, שם לה קצת שמפו, $400. כל השטיח לא על ה-200, שרה חדש. הוא קודם חירים משלו, הוא לא מרמה, הוא רק רוצה צ'רמי, לא רוצה צ'רמי. רמאות, רמאות, אנשים, הוא מספר לה, אנחנו שמים חומר מיוחד, זה חומר יקר, זה מוריד קטן. זה המחיר שלו, הוא רוצה, את לא רוצה צ'רמי. לא, לא, ברגע שמרמים. הוא בא מספר לסיפור, והיא מאמינה לסיפור, זה עונה, זה רמאות. כמו שאתה בא למכונאי, אומר לך, עבדנו על האוטו יומיים. בסוף הוא עבד בקושי חצי שעה. תבוא עוד יומיים, זה המון, זה עבודה גדולה מאוד, עבדנו על האוטו יומיים. מה אתה משקר? אז עכשיו הוא עושה חשבון יומיים, 8 שעות ביום, 16 שעות, כפול $70 לשעה, באמת, זה מעל $1,000. אבל אם הוא היה יודע שעובדים חצי שעה, מיד היה הולך למשטרה, זה רמאי, זה גנב, זה מה? זה נקרא הונאה, הבנתם? כל מיני סוגי הונאה. אומר לך, אני מוכר לך טלפון חדש, זה משופץ. ריפה ברישט. זה הונאה. אומר לך, אתה שואל אותו, אתה בא לחנות, אתונה מהיום? בטח מהיום, אתה מעליב אותי, איך אתה שואל כאלה שאלות? זה מתקופתו של הרצל, אתונה. כל יום מישהו אחר מערבב את זה. עוד בתקופה של הרצל זה לאט לאט ירד מאז. כל יום בא מישהו מערבב את זה, זה נראה טרי. סתם מספר לו סיפורים, הבנת? זה נקרא הונאה. מביא לך חליפה, שם לה, זה החליפה מעזה. שם לה תגית, made in Italy, מאיטליה. אם היה כתוב made in עזה, כמה היית מוכן לשלם על החליפה? 100 שקל, במקרה הטוב. עכשיו שזה מילאנו, אופנת מילאנו, אני יודע, פרנסיסקו משהו, פתאום החליפה עלתה למאות דולרים, כן? מה קרה? סתם תגית בשקל, שם לו, הדביק לו מדבקה, זה היה... הכל רמאות, מובן? עכשיו השאלה היא כזאת, תשמעו טוב. שאלה היא כזאת, בתהילים כתוב, אם חסיד תתחסד, אם נבר, אם גבר תמים תתאמם, אם נבר תתברר, ואם עיקש תתבטל. זאת אומרת, יש לנו 4 סוגי טריקים. לא רוצה לקרוא רמאות או נוכלות, כי סוף כל סוף זה פסוק בתהילים,
אבל מדריכים אותך איך להתנהג עם הרמאים. תהיה חכמה לא. איך? בא לך רמאי? איך יעקב אמר לרחל? אני אח של לבן ברמאויות. הוא בא לרמות אותי, אני אראה לו. מה עשה? עשה כל מיני קשקושים על המקלות, שם אותם בזמן שהצון מיוחמות, הנקבות, באו הסחרים לשתות בבאר, אז הם מזדווגים, ואז הנקבה, מה שהיא רואה, זה משפיע עליך, הוא בר מירה, פלא פלאים. אז התורה מראה לך שכל מה שיצא לפי ההסכם של יעקב עם לבן, בעצם יעקב עשה לו טריק. עכשיו, למה יעקב היה צריך לעשות לו טריק? כי הוא רמאי, הוא לא משלם את מה שמגיע. מה עם הפנסיה שלי? גזלת מאבא שלנו את כל מה שהיה לו. בזכותו יש לו את... אני עבדתי פה 20 שנה בחינם. מה, לא מגיע לי לצאת מכאן עם פנסיה? צריך לברוח מפה כמו גנב? אלא רואים מכאן, תעסק עם הרמאי, כתוב שמאה פעמים הוא רימה אותו. מאה פעמים, הרי הקדוש אומר מאה. עשרת מונים. טוב, אז תראו דבר מעניין מאוד. מה התהילים מלמד אותנו? האם מותר לרמות רמאי? ראובן הוא גנב גדול. לא, לא, רגע, תקשיבו עד הסוף. ראובן הוא גנב גדול. ידוע עליו שהוא גונב מאנשים. יש לי הזדמנות לגנוב ממנו עכשיו, מותר לי? כן. מה כן? עין תחת עין. לא, מה זה סעודיה פה? עין תחת עין. למה? בתורה כתוב, לא? עין תחת עין. אתה יודע מה זה עין תחת עין? עין תחת עין, אם ראובן הוציא לשמעון עין, הוא צריך לשלם לו עכשיו על הנזק, על הרופאים, על הבושה, על הצער, על הכאב, על העבודה שהוא מפסיד, על זה שהוא הפסיד עכשיו מהשווי שלו. יש לו כל מיני מדרגות בבית דין. אבל לא לוקחים לו עין. מה יעזור למסכן הזה שאיבד עין, שיוציאו גם לשני עין? לא, לא התכוונתי לזה. לא. אז מה הכוונה? זה משהו אחר. אני עכשיו שואל שאלה. יש לך עכשיו רמאי מדופלם. יודעים עליו, הוא כבר הרבה פעמים תפסו אותו גונב. יש לך הזדמנות עכשיו לגנוב לו משהו. מותר או אסור? צריך. אסור? מה קורה אם הוא גנב ממך? מותר. חייב לך 100,000 דולר. אמר לך, אני חייב, אני צריך, קפצו לי צ'קים, תעזור לי, אתה בן אדם טוב, אני, הנה, אני נותן לך צ'קים מראש, 3 חודשים אני גומר איתך את ההלוואה. כל הצ'קים מחשבון סגור בכלל. רמאי, נוכל, עושה את זה לכולם, את הטריק הזה. ועכשיו נפל בחלקך דרך להונות אותו כדי להוציא ממנו את הכסף שלך. מותר, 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 מותרים לכם. אסור. מותרים לכם, מותרים לכם. אתה אמרת, מה אתה לעשות? אני שואל אותך, אז תסביר לי את הפסוק בתהילים. מה זה, תסבירו לי. אם גבר תמים תתאמר, מי שתמים ישר צדיק, תהיה איתו צדיק. כן, אז כן. אם נבר, תתברר. אם עיקש, תתפתל. מה כאן כתוב? מי שחסיד, תתחסד איתו. הוא לפני משורת הדין, איך אומרים? גבר גבר. גם אתה תהיה איתו כך. מי שתמים, בסדר, אין איתו בעיות, תהיה גם אתה איתו תמים. מי שנבל, תהיה איתו אותו דבר. אז מה זה אתה? מה הכוונה? כמו שאמרת כבוד הרב. מצד שני, רגע, ננבל את הכל, סבלנות. מצד שני רבותיי, כתוב לא תונו איש את עמיתו, ובפסוק שלפני כתוב אל תונו איש את אחיו. מה ההבדל? שני פסוקים באותו פרק. הראשון אומר אל תונו איש את אחיו, זה פסוק י' ד', והפסוק הבא לא תונו איש את עמיתו. מה ההבדל? של מה צריך שני פסוקים בתורה? כאילו אם זה אח שלך, אל ת... לא מדובר אח שלך ביולוגי. כן, יהודי, כן. הרבה פעמים כתוב אחיך, זה הכוונה אח כל אחד מישראל. אם זה עמיתך, אז אפשר. אומר לך ככה, תשמעו טוב, רבי עזריה פיג'ו, הוא נפטר 1647 למניינם, לפני 370 שנה. זה הרמה מפנו. זה אחד מגדולי המקובלים בכל הדורות. הוא אומר, מסביר את זה יפה מאוד, הוא אומר ככה, התורה מדברת על שני מצבים שונים בחיים. ראשית היא צוותל שאסור לרמות אדם ישר והגון, זה פשוט. אדם ישר וזה, מה אתה בא מרמה אותו? טוב. לכן היא קוראת אותו אחיך. אחד שאתה ראית מאוד שמח אם הוא היה אח שלך, אם היה לי כזה אח צדיק, טוב מאוד. הכוונה גם אחיך למצוות, טוב. אולם ישנו מצב שמדומר באדם רמאי שמרמה אחרים. רמאי מדופלם.
ואולי אף אותו עצמו, הוא גם יכול להיות שהוא מרמה אותך גם, אותו רמאי גם אותך רימה. כאן עלול אדם לחשוב שמותר להתייחס אליו כפי שהוא מתייחס לאחרים. אני לוקח את החוק לידיים, מידה כנגד מידה, השם אמר לו, אתה מרמה את כל העולם, עשינו לך גם עוקץ. שומעים? פעם היה איזה אחד נגר פה, שהוא לא היה בן אדם בדיוק ישר. שמעו טוב. והיה נוכל כזה, גונב מאנשים כספים, בוא תשקיע, ופה יש לי נגריה, לא משנה בקיצור. יום אחד הוא הלך לאיזה מקובל מזויף, באבא אחד. אמר לו, שים עלים של ננה, שים זה, תשים מתחת זה, תלחץ כל הלילה. אמר לו כל מיני דברים, הוציא ממנו, לא יודע, איזה 20,000 דולר, סכום גדול הוציא ממנו, 30,000 דולר, לא זוכר כמה. בקיצור, הוא ראה שזה הכל רמאות בסוף. הנוכל הוא לא התעסק עם אדם המתאים. איך אומרים, אתה רוצה לרמות אנשים, אתה בא בנוכל, לפחות גם תדעת מלרמות. מה אתה מרמה את הארס הזה? ההוא רק חיכה להזדמנות שהבאבא הזה ייפול לו ביד. איך שהבאבא הזה נפל לו ביד, עשה לו עוקץ, הוציא ממנו פי 10. השאלה עכשיו אם היה מותר לו מבחינת הדין לעשות את זה או לא, מה אתם אומרים? כן, איך כן, זה עושה רבות. כן, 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 כבוד הרב, כן. מה זה שבא אליך מותר לך? כן, שבא לרמות אותך. רגע, רגע, אתם ישר קופצים, כן. מילא תגיד, היה מותר לו להוציא את מה שהנוכל גנב ממנו ואת השאר להחזיר לו, גזלת ממני 20, קח את השאר. מילא, אז הייתי אומר, לפחות אתם מדברים לעניין. הוא גזל ממך 20, גנבת ממנו 200? למה? אבל... שילמד לקח. אבל... מה זה פה? בשכונה? שילמד לקח? אבל לא, אם אני הרב שהוא עקץ הרבה אנשים באזור... זה ודאי לא רב, זה מתחזה. אתה אמרת שהוא בא לרב. אמרתי, בבא, בבא. אתה יודע מה, היום בימינו המילה בבא זה לא מילת שבח, זה מילה לגנאי. פעם היה בבות, כמו הבבא סאלי, היו בבות צדיקים. אז זה בבא... מישהו אמר, הבבא האחרון שהיה זה הבבא סאלי. זה בבא בטרה. בבא סאלי זה בבא בטרה. אז זה בבא של השכונה שהוא תרם את כל הכסף אחר כך. אז תשמע טוב, תשמע. אז הוא אומר ככה, מילא היית חושב, כיוון שהוא מרמה אחרים, וגם רימה אותך, ככה מותר להתנהג כלפיו. לכן אומרת התורה, לא תונו איש את עמיתו אפילו אם הוא רמאי. רגע, אבל אתה פעם לא. רגע. זה לא רוונג' כבוד הרב? אני מבלבל אתכם בכוונה. איך אומרים, בסוף יתברר האמת, לא לדאוג. כי אם תעשה כך, הרי הוא יהיה עמיתך. גם אתה תהפך לרמאי. מה זה עמיתך? אחד שהוא כמוך. אוקיי. כי תהיה רמאי כמוהו. אכן הוסיפה התורה כאן, ויראת מאלוקיך, אל תדאג, אני כבר אתן לכל אחד מה שמגיע לו, סמוך עליי. מה אתה לא, דרך אגב, אדם שרוצה לנקום באנשים שפגעו בו, זה מראה שהוא רשע גמור, רשע גמור, אין מילה אחרת בשבילו. אסור לנקום לפי, תשאיר את הכל להשם, תשאיר את הכל להשם. יש גמרא שמי שלא נוקם, אחד תלמיד חכם שלא נוקם ונותר, הוא לא תלמיד חכם. אבל יש אנשים מפרשים את זה לא נכון. זה לא מדובר קודם כל באנשים כמונו, אנחנו רחוקים, איך אומרים, מקצה של העולם לקצה השני, ממה שמוגדר בגמרא כתלמיד חכם. אתם יודעים מה זה תלמיד חכם בלשון הגמרא? זה אחד שידע את כל התורה הפוך, מימין לשמאל, משמאל לימין, בעיניים עצומות באמצע הלילה. זה אנשים בזמן התלמוד. ואף על פי שכתוב, יפתח בדורו כשמואל בדורו, הכוונה כל דור וחכמיו, אז בסדר. אז על איזה תלמידי חכמים מדברים? על רב חיים קניאבסקי, הרב שטיינמן, הרב עובדיה, כל אלה, זצ"ל או שיחיו, כל מי שחי ומי שנפטר. אלה גדולי הדור, אז ודאי כולם מסכימים שאלה תלמידי חכמים ביחס לעולם, הם הכי גדולים שיש. אבל כל אחד שנותן שיעור ומוסר שיעור, כל מרצה, כל אחד שיודע קצת לתת דרשות, מה הוא נחשב תלמיד חכם? מה פתאום? זה א', יכול להיות שהוא נחשב רבך? בסדר, כי בדור שלנו, מה נעשה? זה הרמה של הרבנים, זה לא מה שהיה לפני 2000 שנה, מבינים, העולם ירד. אבל להגיד שזה התלמיד חכם שדיברו עליו בכל דור ודור, יפתח בדורו כשמואל בדורו, א', זה לא נכון. ב', מה התלמיד חכם מותר לו לנקום? על מה?
על דברים שזה כבוד התורה, שזה כבודו של הקדוש ברוך הוא. דברים שהתורה נפגעת מזה, לא הכבוד העצמי שלו. מישהו עכשיו ביזה אותך, מה אכפת לך? את הרמב״ם ביזו מהיום בוקר ועד הלילה, אתה פעם שמעת שהוא התנקם במישהו? הרמב״ם יכול היה לכתוב, זה הליב אותי, בוא נגמור אותו. זה פגע בי, בוא נחסל אותו. זה, אתה ראית פעם שמישהו סוגר חשבונות עם מישהו? על מה החכמים התווכחו? על מה האמת בהלכה? בהלכה הם מוכנים להרוג אחד את השני. בית שמאי ובית הלל התווכחו, יצא שהרגו אחד את השני על האמת של התורה. לא בגלל שפגעת בי אישית, בכלל לא. על האמת של התורה אני אמות. אני היה לי חברות הפעם חסיד אחד ג'ינג'י, ישראל הכהן קראו לו, ולבד זה שהוא היה גאון גדול, בחור צעיר, אז היינו צעירים אז, אני מדבר איתכם לפני 20 שנה, כשהייתי לומד איתו, והייתי מעצבן אותו בלימוד, אני הייתי אומר איזו סברה עקומה, והוא היה, כל החיים שלו למד, גם משפחה של רבנים, אז הוא כבר היה לו יתרון של הרבה שנים עליי. אז הוא היה נהיה אדום, לא כמו עגבנייה, יש משהו יותר אדום מעגבנייה, הפנים שלו היו נהיות אש. הוא היה קופץ בישיבה, קפיצות כאלו, מרוב עצבים של האמת של התורה, היית משתגע, הוא היה מרבי צעקות, היו עמומים, אתה היית צריך לראות איך הוא רותח. והוא היה מחוץ לשיעור, אין אדם יותר עדין נפש ממנו. הוא לא יכול להרים את הראש שלו מהבושה, מהמידות הטובות שלו. אבל היה מגיע סוגיה בגמרא, והיית אומר לו, הנה, ככה כתוב פה, זה הכוונה, לא! וכן! והיה צורח, אני כבר הייתי מפחד להקשות על הקושיות, שלא יתחיל לצרוח, למה כולם היו מסתכלים עלינו בישיבה. האמת של התורה הייתה בוערת בנפשו. אין, זה לא היה, רואים בחכמים, חכמים היו מתווכחים בהלכה, איזה דברים, איזה ביטויים, אבל אף פעם זה לא היה עניינים אישיים, אתה רואה את זה, גדולי ההיסטוריה, אבל היום זה הכל נהיה פוליטיקה ומסחרה, הוא פגע, הוא שיבח אותי, אני איתו, גם יגיד סברות עקומות, גם יגיד הלכות לא נכונות, מה זה משנה, העיקר הוא חבר שלי, אני איתו, וזה אמר איזה מילה שפגע לי בכבוד, או שרמז עליי, אני עד שלא ארצח אותו לא יפסיק. בכל דרך שהיא רוצה לגמור אותו. למה? הכל נגעים אישיים, הכל סתם בלוף אחד גדול. תלמיד חכם, נוקם, מצווה לנקום, מצווה לשקר, כדי להוציא את השקר, עזב אותנו מהסיב, בבלט שלך עם כל הבלופים שלך, כל רמאות אחת גדולה מאלף עד תף. רק מה הבעיה? מילא יש נבל שעושה את הדברים האלה, נו. בעיה זה האנשים השוטים שנוהרים אחרי אותו אנשים שהם עושים את הדברים האלה והציבור כל כך עיוור ולא רואה מה הולך, לא יכולים להבדיל בין אמת לשקר, זה הבעיה. מילא שיש רשעים בעולם, תמיד היה, על מי צריך רחם? על קורח או על אלה שנפלו יחד עם קורח בבור? אלה שנפלו איתו, אלה שהוא הוליך אותם שולל בלשון החלקלקה שלו. כי הרי הם איזה אינטרס היה להם לבוא? הוא היה לו אינטרס להילחם במשה בשביל כבוד, תפקיד. אבל ה-250 שהצטרפו אליו בהפגנה נגד משה, מה הם הרוויחו? הבטיח להם תפקיד, הבטיח להם שר החוץ, הבטיח להם שר הביטחון, הבטיח לו סגן שר, הבטיח לו וולבו, הבטיח להם דברים, גם היה עשיר כקורח. יכל לקנות אותם גם בכסף. יש איזה אדמור אחד, שהוא היה זוכר את הגלגולים שלו. יש גם גויים שזוכרים את הגלגולים שלו. לא, אין מה להקשות פה קושיות. אני בסרט שלי חיים אחר המוות, הבאתי אנשים שזוכרים את החיים הקודמים שלהם. בלי היפנוזה. עם היפנוזה כל אחד יכול להגיד את החיים הקודמים שלו, בהיפנות. אבל יש אנשים בלי היפנוזה, זוכרים. אני הייתה לי שכנה כזאת. ההורים שלה היו ניצולי שואה, והיא יום אחד נסעה לגרמניה, או לפולין, לאחד המקומות שהיה מחנות, והיא סיפרה אחר כך שהיא הייתה עם חברה, והחברה העידה שככה זה היה, שהיא הגיעה לתחנת רכבת באירופה, פתאום כל החיים שלה הקודמים באו לה במכה. אני חייתי פה, אם נלך פה ישר, זה למטה, יש שם פארק, הלכו, היה שם פארק, בוא, היה פה פעם חנות כזאת, וחלק מהמקומות שהיא אמרה באמת היה. היא פתאום חזרה למקום מגוריה בתקופת השואה. גלגול של מישהי שחיה בתקופת השואה.
אבל יש המון גויים כאלה, הם זוכרים, קראו לי כך וכך, והייתי, יש דרוזים כאלה, הרבה בארץ, דרוזים, זה מאוד נפוץ אצלם. דרוזים, יש איזה דרוזי, חייל צהל שנפצע, נהרג מפיצוץ של רימון, הוא חזר בגלגול של איזה רועה צאן, יום אחד, בכיתה המורה שאל כל מיני שאלות, אז הוא אמר, אני קראו לי כך וכך, אני הייתי רועה צאן, אני הלכתי בהר, היה שם איזה רימון של הצבא, אני לא ידעתי מה זה, שיחקתי בזה, זה התפוצץ לי בפרצוף ונהרגתי. ואז המורה אומר לו, איפה חיית? אומר לו פה, ואז הוא אומר, אני גם זוכר איפה הכבאתי את החליל. אז הלכו למקום ועלו על איזה בקתה על הגג, והחליל עוד היה שם, מהחיים הקודמים שלו. דברים כאלה יש בטונות. אז היה איזה אדמור אחד שהוא זכר את הגלגולים שלו. והוא אומר שהוא זוכר את עצמו שהיה במחלוקת משה רבנו וקורח ועדתו. שהוא היה אחד האנשים. שאלו אותו, איזה צד היית? בצד של משה או בצד של קורח? כי הרי העם גם היה לו דעה, לא? בא זה נגד זה, מדברים אחד נגד השני, יש עימות פה, דיבייט. אומר, אני ברחתי, פחדתי, ברחתי והתחבאתי. אז אמרו לו, איך לא צידדת במשה? מה, לא שמעת שהשם המליך אותו ואמר שהוא הנביא והוא אין... הוא אומר, אם אתם הייתם שומעים איזה לשון חלקלקה הייתה לקורח, איך הוא דיבר וקריזמה וסוחף, ואיך כולם חסקים אותו וצועקים, והוא בונה ומדבר, הוא יפנית שם את כולם. מה, אני חושב, סתם בן אדם בא והצליח למרות במשה, עד שהשם יתערב וקבר אותו חי? ותדעו לכם, יש מציאות בעולם שאדם מקשה את ליבו. נותנים לו רמז משמיים, חטפת מכה, אתה לא מוותר. חטפת מכה יותר גדולה, אתה ממשיך. חטפת עוד מכה יותר גדולה, ממשיך. לא מבין. כל פעם המכה תהיה יותר כואבת מהקודמת. עד שמרגע זה והלאה אתה כבר לא יכול לחזור בתשובה. עד לרגע זה עוד יכולת, כמובן שכל פעם שאתה לא חזרת, פעם הבעיה יותר קשה ויותר קשה ויותר, כי אתה מקשה את לבך. כל צ'אנס שהשם נתן לך, הצ'אנס הבא יהיה פחות סייעתא דשמיא, עד שהרמב״ם כותב שסוגרים בפניו את דלתות התשובה. נועלים, השם נועל בפניך את הדלת, אין יותר חביבי, נגמר. אבל הוא רק בן 30, היה לו 10 צ'אנסים מגיל 20 עד 30, אבל עכשיו הוא בן 30. מה, השם סגר בפניו בגיל 30? יש אחד עד גיל 60 קיבל 10 צ'אנסים לחזור בתשובה. גיל 60 נעלו בפניו. אבל יש אחד קיבל 10 צ'אנסים עד גיל 30. מה, סוגרים בפניו בגיל 30? כן, יכול להיות. אז מה, אז למה הוא חי עד גיל 70? כבר מגיל 30 אין לו צ'אנס לחזור בתשובה. בשביל מה משאירים אותו פה בעולם? הוא לא יכול, גמרנו, השם נעל בפניו. והוא גם יכול להתחתן ולהביא ילדים. למה? מה העניין? מה יהיה? עשה קצת מצוות. אין שום בעיה. כותבים על זה בספרים. הרמב"ן, אם אני זוכר נכון, ראיתי בשמו באיזה ספר, שהוא דיבר על זה אפילו. שיש אנשים שמבחינת השם הם כבר שרופים פה. והוא משאיר אותם כי הוא צריך אותם בעולם. או שזה בוס, או שזה מנכ"ל חבר. כל מיני סיבות שהשם משאיר אותו עדיין. אבל מבחינת תשובה, סגור בפניו. מה הראיה? פרעה! פרעה היה לו כמה צ'אנסים לחזור בתשובה, כן. בסוף השם אמר למשה, לא ישמע פרעה אליכם. אין, נגמר הסיפור. מאותו רגע משה, עד אותו רגע משה לא היה מסתובב, לא מפנה את הגב שלו לפרעה. היה יוצא בכבוד אליו. למה? אולי עוד יחזור בתשובה, הוא מלך. מאותו רגע הוא לא חיכה לתשובה שלו, הסתובב, יפנה לו את הגב והיה יוצא. משה התחיל לזלזל בו. עד לאותו רגע, כל עוד השם לא אמר לו, הוא מחוק, משה כיבד אותו. מאיפה אולי הוא פתאום יקנה? מהרגע שהשם אמר, נגמר הסיפור, מהרגע זה אני אראה לכולם, למען רבות מופתי בארץ מצרים, פרעה היה מחוק, אבל פרעה לא מת, הוא נשאר. עד רבה, כולם מתו והוא נשאר חי. השם השאיר אותו שירה את הסוף של מה שקרה, אבל הוא לא מת. הוא לא טבע בים. אתה גרוע ממוות שירה את הסבל. ברור, לפעמים להשאיר בן אדם שיראה מה קורה, מה מעשיו גרמו, זה הרבה יותר כואב מלקחת אותו, כן. אבל מה הנקודה רבותיי, ממש לפני שמסיימים, כל פעם
שמעוטטים לך משמיים, תיכנה, תפסיק. תפסיק עם המלחמה. תפסיק עם הנקמנות. תפסיק עם הלשון הרע וכל החילול השם. תפסיק. קיבלת מכה, חשפו עליך משהו, תפסיק. ממשיך עוד יותר, המכה הבאה יותר כואבת. ממשיך עוד יותר, המכה הבאה עוד יותר כואבת. עד שמגיע מצב שהקדוש ברוך הוא אומר, טוב, היה לך עכשיו מספיק צ'אנסים, מרגע זה והלאה, לא תחזור, אין יותר. ואז מנחיל לתת לבן אדם הזה עוד ועוד ועוד, גומר אותו מכל הכיוונים. על זה נאמר, משפיל גאים עדי ארץ. ורואים את זה במעשים, בעולם, יום יום. האנשים שמסרבים להיכנה, הם נקראים כשעורף. מה זה כתוב בתורה, כעם כשעורף אתם? מה זה כשעורף? אחד שמקשה את עורפו, הכוונה עקשן. יש מצבים בחיים שטוב להיות עקשן. למשל, צוחקים עליך שחזרת בתשובה, החילונים, החברים שלך. תתעקש, תמשיך, מה, אתה מתפעל מהם? מה, הם יגנו עליך ביום הדין? הם יש להם מכאן ועד סוף העולם צרות שמחכות להם. אתה תציל את עצמך. יש איזה בחור אחד קפקזי שהוא עלה לארץ בינתיים. יום אחד אני הייתי בברוקלין, הייתה לי דרשה בברוקלין. אמרו לי, זה היה לפני אני חושב שנתיים, אני מעריך שזה אולי אפילו לא שנתיים. אמרו לי, יש איזה קפקזי פה בשכונה בברוקלין, נרצח, מישהו ירה בו בלב, נרצח. הבית מפוצץ באנשים, כל מיני בני דודים, חברים, כל מיני אנשים מהשכונה, מפוצץ בחילונים. אתה מוכן לבוא? אמרתי, אני רק אומר את ההרצאה 11 ומשהו עד שאני אגיע. אל תדאג, הבית מפוצץ אנשים, תבוא מתי שאתה תבוא. הלכתי לשם עם מיכאל, גם צילמנו את זה דרך אגב, זה מוסרת ההסרטה, ההקלטה. דיברתי שם דרשה סופר קטלנית. סופר קטלנית, מה? על כל הפשעים, על הסמים, על הכנופיות, היו שם חברי כנופיות, שיש מסתובבים מקדחים, אנשים שחיים עם גויות, מתחתנים עם גויות, יש לו ילד פה, יש לו ילד שם, מחללי שבת, קעקועים. דיברתי שם דרשה חזקה מאוד, חילקתי להם מלא דיסקים, פלא פלאים, הרבה מהחבר'ה האלה חזרו בתשובה. אחד מהם, לא רק חזר בתשובה, עשה עלייה לארץ, לא יאומן איזה תשובה הבחור שהיא כזה עשה. עד כדי כך שהייתה לו חברה שרוצה להתחתן איתו, ואפילו קצת דתייה, אבל היא לא הייתה מספיק דתייה, למרות שהייתה יפה והכל, ויתר על הכל. אמר, זה לא יהיה לי טוב, זה לא אישה כשרה. כמה ויכוחים היה לו איתה, רק על דת. שום דבר אחר לא היה לו איתה ויכוחים. על דת, למשל, היא רצתה ללכת ללוויה של נוצרים. ששם מתפללים ליושקה ומשבחים אותו. בלוויה של נוצרים זה ממש טקס של עבודה זרה. אתה רוצה לכבד איזה נוצרי שעבד איתך בעבודה, גוי, נגיד לפעמים הוא היה נחמד אליך, תכבד אותו בדרך אחרת. אבל עכשיו שאתה תבוא לשם, יבוא הקומר, ויגיד להם תעשו ככה, ודיר פאדר, וכל מיני מילים שהם אומרים, ומצטטים פסוקים מהברית החדשה, זה כפירה בקדוש ברוך הוא, אסור לעמוד שם בכלל. בשביל מיליארד דולר אסור לעמוד שם. אבל אני רוצה להשתתף בלוויה, לכבד את החבר שלי מהעבודה. פעם בחיים שלו ישב איתו בקפיטריה, שתה איתו קצת קפה, רוצה ללכת עכשיו ללוויה שלו. מילא לוויה כשרה, חולה, אפילו יהודי חילוני, עוד אומרים שם קדיש, בא רב, לא עושים, אין שם דברי כפירה, בסדר, אפילו שהיה נגיד רשע, נגיד. אבל בכל סוף כל סוף אין שם עבודה זרה, אין שם כפירה, באים משפחה, אומרים קדיש, טוב. אבל מה אתה בא להשתתף בטקס של נצרות שזה עבודה זרה נטו? אז היא רצתה להשתתף באיזה טקס נוצרי, והוא אמר לה, הוא שואל אותי, הוא לא יודע, הוא חדש בדת. הוא אמרתי לו, בשום פנים ואופן אסור. ואז עוד כל מיני דבר. אחר כך הקש ששבר את גב הגמל זה החתונה. הם עומדים להתחתן, היא רוצה חתונה מעורבת. אמנם יש דעה בפוסקים של אחד מגדולי הדור פה באמריקה, שאמר שאם זה יגרום למחלוקת ומריבות במשפחה, אפשר לשבת במעורב. ריקודים, אין אף פוסק שמתיר ריקודים מעורבים, זה יהרג ולא יעבור. לראות בחורות רוקדות ועוד בלבוש לא צנוע. ריקודים מעורבים? מי יתיר כזה דבר?
זה אבון נוראי בלילה של החתונה שלך להכעיס את השם כל כך עם מאות אנשים כמו באיזה דיסקוטק בתל אביב, אנשים פרוצים, רוקדים ערומים, שותים אלכוהול, מדברים דיברו, ניבולי פה, זה חתונה, יום קדוש, שנשמות של יהודים מתאחדים, זה ביזיון גדול. מאלה יושבים ביחד, זה משפחות, זה בעל ואישה ועוד בעל ואישה, ואימא ושני בנים, נו, זה כמו במסעדה, אתה בא למסעדה של חרדים, אין שם חדר לנשים, חדר לגברים, כן? אלא אם כן זה חסידים ממש מחמירים, אז לפעמים הם שמים מחיצה אפילו במסעדה. אבל שזה משפחה, אין כל כך קרבה, אז יושבים ביחד. יש דעה כזאת, רוב הפוסקים נגד זה, גם זה לא טוב. כי יש ערבוביה של גברים ונשים וכו'. וגם שיושבים גברים ונשים בשולחנות, צריך להקיף את כל רחבת הריקודים מכל הכיוונים. אם יש צד אחד גברים, מחיצה, צד אחד נשים, ואז עושים במקום של הנשים רחבת ריקודים, במקום של הגברים רחבת ריקודים, אין, נגמר. גברים לא רואים שום דבר בצד של הנשים, נשים לא רואות כלום בצד של הגברים. אבל ברגע שעכשיו אתה שם רחבה, ויושבים מלא מלא שולחנות מסביב, גם גברים, גם נשים, מכל הכיוונים, איך תעשה הפרדה בין הגברים לנשים? תשים מחיצה ביניהם, אבל מהצד השני יושבים גברים, וגם נשים, גם מהצד השני גברים ונשים. אז אתה צריך להקיף את כל הרחבה בארבע קירות. ובאמצע לשים עוד קיר. קיצור, זה כמו סוכניה. זה מסובך, זה לא פשוט. אז ברגע שהיא, אני אמרתי לו, תשמע, אם זה יגרום לך לבטל את החתונה ומריבות במשפחה, יש את הרב הגדול הזה שאתה יכול לפסוק מותו. יש לך על מי לסמוך, אנחנו לא נוהגים ככה. אבל כיוון שזה בעל תשובה חדש, ואף אחד במשפחה לא דתי, וטוב, מה קרה בסוף? גם זה לא הסכימה. לא, מה, בחתונה שלי לא יהיה ריקודים וככה, ואני רוצה לרקוד לפני כולה. קיצור, הוא לבד כבר קלה. הוא אומר, מה זה? זה כל דבר שלי עם הבחורה הזאת מלחמת עולם. אנשים עושים טעויות, מתחתנים מתאווה, ואחר כך סובלים 20 שנה. היום כבר לא סובלים, היום לאנשים אין סבלנות לסבול. מתגרשים צ'יצ'ק, 6 חודשים, יאללה, גירושין. פעם היו סובלים, מהבושה. היו סובלים. סובלים, בוגדים, עושים לא יודע מה, אבל סובלים. היום כבר אין, לא רוצה לסבול, עזוב, הגיעו מים עד נפש, שנה, שנתיים, 4 עד לכאן. לא יכול. הבנתם למה? אנשים לא אוהבים לסבול היום. אין להם כוח סיבולת. מה הנקודה שאני אומר פה? בקיצור, הבן אדם הזה חזר בתשובה, עכשיו הוא אומר לי, באו חבר'ה שלי לבקר אותי. ישר הבנתי צרות. שבן אדם חזר והתחזק ומגיעים חבר'ה שלו. מה רוצים עכשיו החבר'ה מהחבר שלהם לשעבר מהחבר'ה שחזר בתשובה? מה הם רוצים ממנו? גם אם תגיד שאין להם כוונה להוריד אותו חזרה להיות חילוני, זה ממילא יקרה. בוא איתנו לפה, בוא נעשן משהו, איפה יש חומר לקנות, קח אותנו לכאן, קח אותנו לשם. הוא כבר יושב איתם באוטו, הם כבר שמים לו מוזיקה של כל מיני כללות ודברים של הגויים, אחר כך איך שהם מתלבשים, איך שהם מדברים, את הבדיחות שהם מספרים, המקומות שהם הולכים, הבן אדם מקסימום יומיים שלושה נופל ונשבר לגמרי. מה אתם חושבים? לחזור בתשובה זה דבר שהוא נס נגד כל חוקי הטבע. הגמרא אומרת, התשובה נבראה לפני העולם. כי אם היא הייתה נבראת אחרי בריאת העולם, אין, לא היה לה מציאות של קיום. כי זה נגד חוקי הטבע. מה זה תשובה? בן אדם עכשיו עשה מיליארדים של אבונות, מיליארדים של אבונות, בלי סוף. פתאום מחליט לחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא מרים אותו מהדרך שהוא היה בכיוון בכלל לא נכונה, כיוון בכלל לא נכון, הקדוש ברוך הוא מרים אותו, מכניס אותו בדרך אחרת. איך? לפי השכל הוא צריך לחזור את כל הדרך חזרה לנקודת ההתחלה, ואז להתחיל בדרך חדשה, שזה כבר הוא צריך לחיות 700 שנה בשביל זה. מה עושה השם? מרים אותך מהדרך העקומה, מכניס אותך זה כמו בסופרמרקט, יש ככה שבילים, נכון? שביל, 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 כל שביל לא נגמר, היום הסופרמרקטים זה כמו מגרשי כדורגל. אז עכשיו האדם נכנס במסלול הלא נכון. אם הוא רוצה עכשיו לעבור למסלול אחור, הוא צריך לחזור חזרה, ללכת מסביב וללכת כמה זה ולהיכנס, נכון? תאר לך שעכשיו יש יד מרימה אותו, שם אותו בשנייה שמה. כאילו שלא הלכת בדרך לא נכונה.
פתאום אתה כבר מוצא את עצמך בדרך האמת, בית כנסת, רב, חברותה, שבת, תפילין, עולם אחר. אז התשובה היא נגד חוקי הטבע. עכשיו, ברגע שאתה כבר חזרת בתשובה, אתה חושב, השטן יעזוב אותך? את כל המרד שלו הוא שם עליך, לשבור אותך. למה? אם הוא מצליח להחזיר אותך להיות חילוני מחלל שבת, בפעם הבאה השטן יודע, יהיה לך קשה שבעתיים לחזור בתשובה. זה מה שכתוב, שנה ופירש, קשה מכולם. מי שלמד בילדותו תורה וירד מן הדרך, נהיה חילוני, הכי קשה להחזיר אותו בתשובה. אני לפעמים מכיר כל מיני תימנים שהיו בילדותם בישיבות, היו חריפים מאוד, היו תלמידי ישיבה חריפים, כי התימנים הם אנשים חריפים. מטבעם, מאוד מבינים עניין, קולטים, צ'יק צ'ק, מתווכחים, אתה מבין, הם אנשים חיים, לא אנשים שיושבים ככה ומקבלים את מה, זה הטבע שלהם. ופתאום האנשים האלה היה להם כל מיני סיבות שהם ירדו מן הדרך ונהיו חילונים. אלה האנשים שהכי קשה לדבר איתם על דת. הכי קשה. אבל מי שגדל לגמרי חילוני, לא משנה, ספרדי, פרסי, בוכרי, אשכנזי, לא משנה. ברגע שאתה מדבר איתו על דת ומה שאתה אומר, הוא מצליח לעכל שזה נשמע לו אמת, הוא מתחיל לשתף פעולה. קח את הדיסק הזה, תקשיב לזה, וואו. אפילו אני, יש לי חברים מהצבא שהיו מאוד רחוקים, מה להם ולדת בכלל. אחד, הנדלר קוראים לו, הוא היה רומייט שלי בצבא. היינו כמו אחים בצבא. תקופה של הצבא היינו אחים, אחים, היינו בטייסת כל היום וכל הלילה ביחד. אין, היינו במקום סגור ביחידה של כוננות, מגנים על שלום המדינה, במקום סודי מתחת לאדמה. אתה עם בן אדם שם יותר משנתיים, יום יום, אין כזה דבר שהוא לא יהיה... עכשיו אחרי שעברו כמעט 30 שנה מתקופת הצבא, עכשיו בביקור האחרון שלי הוא חידש איתי את הקשר, הוא בא לאחד הרצאות, אומר גיליתי אותך ביוטיוב, התחיל לשמוע, הוא כבר 3/4 בעל תשובה. זה בן אדם שאני אומר לכם, אני גדלתי איתו כמו אח בשנתיים האלה, לא היה בחיים מציאות לדבר איתו על דת בכלל, איך שהוא גדל, במציאות שהוא גדל. אבל אתה רואה, הוא שמע, הוא לאט לאט השתנה. אבל אלה שלמדו בישיבות בילדותם ופרשו, מדברים לקיר. זה גמרא מפורש, שנה ופירש, הכוונה פרש מהלימוד, קשה מכולם. זה לא יאומן, איזה ויכוחים עם, איזה דברי כפירה, אתה לא, מאיפה זה בא? רק חס וחלילה, אל תחזיר אותי לימים האלה, שקפו עליי את הדעת וזה, ככה הוא חושב. אני רוצה לסיים, אמרנו לגבי ההונאה, תזכרו דבר אחד ובזה לסיים. אני בכלל רציתי לדבר על דברים מסוימים, בסוף בכלל דיברתי על דברים אחרים, כרגיל. מה שהשם רוצה זה מה שיוצא בסוף. אבל דבר אחד תדעו, באמת, הרבה לא מבינים. לשמור מצוות זה חשוב מאוד, שבת חשוב, תפילין, תפילה, הכל חשוב, כשרות. כל חשוב, אין דבר לא חשוב. מה שהשם אמר לעשות ודאי זה חשוב. אבל יש דבר שהרבה לא מבינים. יש דבר שהשם מאוד מאוד מקפיד עליו. מאוד. מה זה יושר? יושר. מדבר שקר תרחק. ישמר לך, לא להונות אחד את השני, לא לגזול, לא לגנוב. כל כך הרבה איסורים בתורה יש שקשורים ביושר. עד כדי כך שאפילו אם יצאת מהבית, נגיד שאתה גר בווילה, יצאת לרחוב, פתאום בא איזה מישהו לבקר אותך, איזה דוד. והדוד שלך אומר, איציק, לא היית צריך לצאת לקראתי, מה אכפת לך? תן לו להרגיש טוב, שתוק. דוד, למה לא? מה יש? אתה דוד, בוא תיכנס, איזה יופי שבאת. אז הוא חושב שיצאת לכבד אותו לרחוב, לקבל את פניו, מה קרה? לא אמרת לו, זה לא שיקרת, אמרת לו, דוד, ראיתי אותך מהחלון, יצאתי לקראתך. זה כבר שקר, מבינים שזה אסור. אתה לא שיקרת כלום, הוא הבין מעצמו טעות. חשב שיצאת לקראתו, אתה יכול ללכת לשלוח את המכתבים בתיבת דואר. ואיך שיצאת, ראית אותו, אז כבר עמדת, חיכית לו. אפילו זה אסור. לא אמרת שום דבר. לא אמרת שום דבר. אומר לך, למה יצאת לקראתי, הגמרא אומרת. אחד הרבנים זה קרה לו, בא איזה תלמיד, התלמיד יצא, הרב יצא עם התלמידים מהישיבה, התלמיד אמר לו, כבוד הרב, לא הייתם צריכים לצאת לקראתי, אומר לו, לא יצאנו לקראתך,
יש לזה דיון שלם. מה מפריע לו שיחשוב שיצאו לקראתו? כל דבר שסוטה מן האמת, השם לא מסוגל לסבול את זה. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. והיום יש בעיה היום, יש היום הרבה בעלי תשובה. אפילו חלקם עושים מצוות המון, המון. בעלי חסד, מזכה הרבים, אני יודע, עושים, נותנים כספים, עוזרים לעניים, לא, שומרים שבת, באים ללמוד כל יום, מניחים תפילין, הולכים למניין, שומרים על הברית. יש ברוך השם התעוררות גדולה על שמירת הברית עכשיו. כל מיני קבוצות, כל מיני בפייסבוק, שמירת הברית, שמירת הברית, ואנשים מדווחים. היום אני 40 יום נקי, כמו מסוממים. 40 יום אני נקי היום, כמו אלכוהוליסטים. 40 יום לא שפכתי זרע לבטלה. 40 יום. או אחד אומר, 40 יום לא נגעתי בחורה, אני שומר נגיעה כבר חודשיים, אני ככה, אנשים מדווחים. זה מעודד אחד את השני, כמו בקבוצות האלה של המסורבים, כן? כל זה יפה ונפלא, ובאמת זה חשוב מאוד. תיקון הברית, אז וחלילה, פגם הברית, זה דברים חמורים. אבל, תדעו לכם שהמהות של הבן אדם זה היושר. חותמו של הקדוש ברוך הוא, יש הרבה דברים, שבת לא, צניעות לא, תורה לא, חותמו אמת, יושר. אם אתה לא ישר, אתה בבעיה גדולה מאוד. אתה לא יכול לבוא עכשיו להיות במחיצתו של הקדוש ברוך הוא אם אתה רמאי ונוכל. יש אנשים עם זקנים מכאן עד מעבר לכביש, צריך לקפל אותם 20 קיפולים, כובעים, גלימות, מה שאתה רק רוצה. כל מה שיוצא להם מהפה שקר מאלף עטף. לא, כבר הם לא מסוגלים לדבר אמת. פשוט, תדעו לכם, מי שמתחיל לשקר פעם, פעמיים, שלוש, הרגל נהפך לטבע, הוא כבר משקר גם בלי סיבה. בדרך כלל, שקרן, למה משקר? פוחד מעונש. פוחד להפסיד כסף. רוצה להרוויח כסף. רוצה כבוד. רוצה להינצל מבושות. נכון? למה האדם משקר? הוא חושב שהשקר יציל אותו מצרה, או יביא לו רווח, נכון? מילא עוד שקרן כזה אפשר להבין מאיפה הוא בא. הוא התבייש להגיד, אז הוא אמר שקר. הוא רצה להשוויץ, אז אמר שקר. הוא רצה לנקום במישהו, אז המציא עליו שקר. אז מבינים מה הניע אותו, אבל מה מניע האדם שמשקר סתם? כשאני הייתי ילד, היה אצלנו אחד, שאבא שלו היה כדורגלן גדול. היה כדורגלן, בזמנו היה מפורסם אבא שלו, והוא היה הבן שלו. הוא גם היה שחקן, אבל הוא לא הגיע רחוק, הבן. והוא היה לו מחלה שהוא רק שקרים דיבר. רק היה משקר. אמר אבא שלי ככה, ודוד שלי ככה, ואני ככה, ויש לנו בבית ככה. הכל הוא היה משקר, סתם, בלי סיבות. ממש, היה מהות שלו רק מדבר שקרים. ילדים אחרים, מתי משקרים? או פוחדים מההורים, או פוחדים שמישהו יריב איתם, או שרוצים למצוא חן בעיני איזה חבר. זה, יש משהו מעבר לשקר הזה. ילד למשל שלא פוחד מעורב, אם הוא עשה משהו לא בסדר, הוא מתבייש אמנם, הוא לא אומר את האמת, למה? מכות הוא לא יקבל. לא ישאירו אותו ברחוב כל הלילה בגשם, לא יתעללו בו, לא יעשו לו את הדברים האלה, כי אבא שלו זה בן אדם, לא מפלצת, כן? אז מקסימום, אבא שלו ייתן לו איזה עונש. נו, נעמוד בזה, מה יש? אבל המציאות היא, רבותיי, שאנשים היום, בגלל שאין להם יושר, איבדו צלם אנוש. הם כבר נהפכים למפלצות. זה מה שקורה פה היום. בן אדם נהפך למפלצת. כמה חייבים להיזהר מהונאה, משקרים, מרמאויות, מזיופים, מעמדות פנים, מחנפנות לכל מיני רשעים ושקרנים. כמה צריך להידבק באמת, גם אם זה כואב, גם אם אתה מקריב, גם אם אתה היית מעדיף ללכת למקום אחר. אבל זו האמת. אומרים לך את האמת בפנים, מה אתה כועס על הבן אדם? תדפוק את הראש בקיר עד מחר בבוקר, עד שתודה שהוא צודק. בן אדם בא הוכיח אותך, אמר לך, איך אדם כמוך עושה כזה דבר? אתה אף פעם לא, אתה היית תמיד נגד זה. איך גם אתה הידרדרת לזה? תמיד היית נגד זה. מה, עכשיו גם אתה נפלת? אז במקום לכעוס עליו ולריב איתו ולהגיד איך אתה מזדבר איתי, מי אתה בכלל וזה? מה תגיד?
בסדר, שמעתי, תן לי לחשוב על מה שאמרת. דבר איתי עוד יום יומיים. אם קשה לך להודות מיד, זה כבר בעיה. סימן שאתה לא איש אמת. אבל לפחות תשב בבית, תגיד, רגע, הבן אדם הזה אמנם פגע בי בגלל האגו. בגלל, בן אדם פגע בי בגלל האגו. בגלל הכבוד. אבל באמת, הוא צודק או לא צודק? הוא צודק או לא צודק? זה מה שאתה צריך לחשוב. משהו אמר לי אמת או לא, ואז אם כן, לעשות חשבון נפש, לתקן. שואלים דבר שאתה לא רוצה להגיד להם. שואלים אותך, רוצים לדעת, אתה רוצה להגיד להם. לא, אבל זה מותר. מותר להחביא את האמת. אתה לא חייב להגיד, זה לא עניינו. מה, הוא שואל אותך, כמה אתה מרוויח בחודש? מספיק בשביל לחיות. ברוך השם. מה זה עניינו כמה? כן? זה לא חייבים להגיד גם לכל דבר לרוץ להגיד לכל בן אדם את כל מה שהאמת בחיים שלך, כן? זה ברור, זה מאז ומעולם ככה. הפוך, החכמים אומרים בגמרא, למד לשונך לומר איני יודע. מה זה איני יודע? אני כן יודע, זה שקר. להגיד איני יודע זה בסדר. העיקר שלא יהיה סכסוכים, שלא יהיה עין הרע, שלא יהיה הקפדות. מה הוא אמר עליי? הוא לא אמר כלום, לא זוכר, לא שמעתי. אם הוא אמר, לא יודע. אמר כלום, זה לא נחשב לשם? לא יודע, להגיד לא יודע. אבל אתה יודע. לא יודע, לשם שלום מותר להגיד לא יודע. לא שמעתי, לא ראיתי, לא יודע. אתה משקר. הרי אם תגיד לו אני יודע ולא רוצה להגיד לך, הוא לא יעזוב אותך שנה. לכן אתה אומר לו האמת, לא שמעתי, הייתי עסוק, לא יודע, לא שמתי לב. למרות שאתה יודע זה. לא זוכר. לא זוכר מה היה, לא שמתי לב, זה מותר. למרות שאתה יודע. למרות שאתה יודע, למה זה יגרום סתם סכסוכים? מה, עכשיו אישה שואלת אותך, מה בעלי אמר עליי? מה תגיד לה, הוא אמר שאת אישה עצלנית ואת לא מנקה? צריך בשביל שלום, לשם שלום מותר לשקר. אין שום היתר חוץ משלום לשקר, רבותיי. רק שחייך בסכנה, ואם לא הגוי יהרוג אותך. דוגמה. דרך אגב, עד כדי כך חמור לשקר, שאפילו אם יש דעה בפוסקים, שאם גוי שואל אותך אם אתה יהודי, ואתה יודע, הוא יכול להרוג אותך עכשיו. אתה יודע שאני אגיד לו כן. אתה חייב להגיד לו כן. משה רבנו שבא למדיין, כתוב בפסוק איש מצרי, בנות יתרו באו ליתרו, אמרו איש מצרי בא. אז אומרים, מה זה איש מצרי? למה הוא לא אמר להם אני יהודי? היה עליו קפדה. למה לא צעקת? מה פתאום מצרי? חס וחלילה מצרי, אני יהודי. הוא בא ממצרים. יהודי אסור לו לשקר ולהגיד שהוא גוי, אבל מה יהיה עכשיו הוא ילך למקום, אני יודע יש יהודים פה סורים בברוקלין, כמה פעמים נתקלתי בכאלה ולבנונים שנוסעים לסוריה וללבנון עם הדרכון הסורי שלהם וזה, יש להם כל מיני שמות, אבולאפיה, אבדאללה, כל מיני שמות יש להם, סתם, שמות סורים, הם נוסעים לשם לביזנס, אבל מה, עכשיו ישאלו אותם בסוריה, אם אתה יהוד? מה הוא יגיד? כן, אני יהוד? הוא לא יחזור בחיים לפה. אז מה התורה רוצה שהוא יגיד שהוא יהיה יהוד ויהרגו אותו? לא. אז הוא מתחבא, שם כובע קסקט, עושה ככה, שפם, מסתובב עם השרשרת של הערבים. מסבחה. כן, מסבחה. שהוא מסוריה? כי באמת מסוריה. לא, אבל שואלים אותו, אתה יהוד? אם מישהו ישאל אותו, אתה יהוד, מה הוא יגיד? מה הוא אומר במצב כזה, כן או לא? מה הוא יגיד, כן? לא. זה פיקוח נפש. אבל אני אומר, לפעמים בן אדם מחביא את היהדות שלו, לא בגלל שיהרגו אותו, סתם, לא נעים לו. אבל איך זה פיקוח? הוא בחברת גויים, הוא מתבייש, זה בעיה. אתה מתבייש, אתה בן של הקדוש ברוך הוא, אתה יהודי. אבל זה עדיין יכול להגיד לו לבעיה. למה? לך תדע, פתאום איך להשתגע את כל אותו, אתה יודע? אז אני אומר, אם מקום של סכנה מצויה שם, זה פיקוח נפש, אתה יודע, יש שם אייסיס עכשיו, מסתובבים לך מחבלים, פקיסטן, מסתובבים לך אל-קאידה ברחובות, ועדיין שלא תראה את היהדות שלך. כשאני הלכתי לאיסטנבול, הייתי בטורקיה, זה היה אחרי הבלגן שהיה עם האונייה, זוכרים שהיה עם החיילים, אז היה שנאה יוקדת ליהודים, לא שהיום אין, אבל אז, אתם יודעים, האנטישמים היו בוערים. הזהירו אותי. שלא תבוא עם כיפה בטעות. תבוא עם כובע ככה ברט, ככה, וזהו. ושאל את הרציציות בחוץ, שום סממנים של יהדות. ולא תדבר עברית וכלום. אנחנו ניקח אותך מסדה תעופה, עם שומרי ראש, מסביב לבית הכנסת חמישה אקדוחנים, והבית כנסת מוקף בחומות, שלוש דלתות עם מגלי מתכות. עם דלתות כמו במפעלי יהלומים, אתה נכנס דלת אחת, סוגרים את הדלת ההיא, פותחים את הדלת השנייה, יש בפנים שומר, יש טלוויזיות, הגג של החצר של הבית כנסת
מוקף בזכוכיות כאלה אבות נגד חומר נפץ. והקטע הכי מעניין, בטורקיה, אסטנבול, והקטע הכי מעניין, הגג של כל חצר בית הכנסת מוקף בזכוכיות כאלה אבות, שזה לא יחסום את האור, אבל יוצאים העצים מהזכוכיות, עשו עיגולים, והעץ 50 מטר גובה, 50 אמה, העץ של אמן, הוא חודר מהתקרה. אז אני שאלתי את הטורקי שם, מה עכשיו אתם עשיתם מסביב לעצים? תחתוך את העץ, פעם בעשר שנים, תחתוך את העץ, מה עכשיו? אומר לי, השתגעת במדינה הזאת לחתוך עץ, זה יותר ירוע מרצח. תגמור את החיים שלך בבית סוהר, זה עצים עתיקים. מי שיחתוך את העץ הזה, דמו בראשו. יש שם חוקים. לא יודע באמריקה איך החוק, אבל... אסור לחתוך עץ. אסור לחתוך עץ. אולי זה ברשות של העירייה. כן. אם זה בבית שלך. שם זה... זה שטח פרטי של בית הכנסת. מה אכפת לה? אין כזה דבר. אסור להתערב בטבע. זה עצים עתיקים של מאות שנים. שהם הגיעו גבוה מאוד. לא משנה, סתם על הדרך סיפרתי לכם. בקיצור, סתם למשוך תשומת לב שיבוא מישהו יפוצץ אותך או יראה עליך, זה ודאי שלא. אבל זה המציאות שלנו. אנחנו, איך אומרים, עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. אני רוצה להזכיר לכם שיש לנו שבתון בשבועות, 4 ימים בבית מלון, אוכל כיד המלך, ומה שהכי חשוב, דברי תורה ולימוד כל הלילה, מלון 5 כוכבים, רנסנס בניו ג'רזי. ביום גם יהיה לימוד, נכון? ביום. תחנת הרדיו, כל השלום, הם מארגנים את זה, רפי ושימון הם שני האחראים, מי שרוצה את, את המספר טלפון, יכול לפנות אליי באימייל, rav@mizrahi@gmail.com, אני אשלח לכם את הפלייר ואת הפרטים. גם ביום יהיה לימוד, בא הרב ירחמי אל קרם מארץ ישראל, זה דרשן גדול, תלמיד חכם, גם כן דרשות שלו מאוד מעניינות, אדם מאוד מעניין, אתם תהנו מכל רגע במחיצתו, וגם אנוכי עבדכם יהיה שם, ויהיה שם רבנית גם לנשים, יהיה שם שחייה לחוד גברים, נשים, שעות לגברים, שעות לנשים, יהיה שם כל מיני פעילות לילדים, יהיה שם מסתם הזמר במוצא החג, כמו תמיד, כל הדברים הידועים שעושים בשבתונים האלה יהיו, אבל מה שהכי חשוב, יהיה שם תורה, נלמד כל הלילה, נתפלל נץ, וניכנס לאווירה של מתן תורה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.